מכללת אפקה פועלת בשני מתחמים. מתחם אחד הוא מתחם הקריה, ומתחם השני שהוא צמוד אליו הוא מתחם הפיקוס, שבו אנחנו נמצאים עכשיו. הקמפוס משתרע על כ10 דונם, קילומטר מתחנת הרכבת של האוניברסיטה. יש פה הרבה מקומות חנייה, וכל הפסיליטיז הנדרשים לנהל מכללה מודרנית. המכללה כוללת מעבדות, מחשבים, פיזיקה, מעבדות מכניקה, מעבדות חוזק חומרי, מעבדת Computer Integration Manufacturing מאוד מתוחכמת, כשבעתיד אנחנו מתכננים גם להקים מעבדת אנטנות, מעבדת RF ועוד מעבדות רבות. בשנה הקרובה נבנה פה למעלה עוד קומה במתחם הפיקוס של כ-1200 מטר שתכלול מעבדות, חדרי מחשבים וחדרי סגל. במכללה יש ספרייה יהודית עם כ-6,000 כותרים ספציפית למדעי ההנדסה, כלומר כל השירות שהספרייה צריכה לתת נמצא פה בין כותלי המכללה. עוד שירותים שהמכללה נותנת היא מועדון סטודנט, שם הסטודנטים יכולים לגלוש באינטרנט, לשתות קפה, לקרוא, ללמוד. כמובן שיש לנו קפיטריה כשרה ומצוינת. כמו שאתם רואים, זה ריאה ירוקה בלב העיר תל אביב, בשכונת אפקה, מה שמאפשר לסטודנטים שלנו בצהריים לשבת פה, לשתות קפה, ללמוד, ואנחנו אפילו עושים פה אירועי סוף שנה מאוד יפים.